שלום וברכה לכולם, אנחנו פה ביישוב שילה, יש פה אוצר גנוז, הגלריה שגרטה. אז זה הכל שקדוש ברוך הוא. זה גם רחל אמנו? כן, זה האהבה שלי. כן. אני כל הזמן איתה. אוקיי. והתמונה הזאת, זה אושר, happiness. כן, זה רחל אמנו, זה שלי, זה אמהות. The mother of all the mothers. זה שואה, ורחל אמנו מתפללת לקדוש ברוך הוא, מבקשת שיציל אותנו. אני ניצולה שואה. הפשיסטים הגיעו לרוסיה. והיה פחד מאוד ענק, וברחנו לסיביריה, והנאצים, הם לא בני אדם, אז הם זרקו בומבות על הרכבות, שברחו זקנים, ילדים קטנים וזה, הם זרקו בומבות. נסענו שבוע ימים, שכל הזמן היו צריכים לעצור את הרכבת, זרקו בומבות, אז חלק היה, והיו מתים, והיה שבור הכל, עד שעשו תיקונים, עד שקברו את שם. בדרך כלל היו ילדים קטנים וזקנים. שמתו. כן. כן. ואחר כך חזרנו לאוקראינה רק בשנת 45. אוקיי. ואני הייתי בת 5, אבל אני זוכרת כמו אתמול, כל העיר הרוס, רק את הקירות עומדות ולא בכובע האחרון הכזה. והמון אנשים שאין להם דירה, אין להם גג מעל הראש, אין להם אוכל. אני מגיל 5, אני זוכרת את זה כמו שהיה אתמול. אנשים כמו צל מהבן אדם, כל אחד, שהיו רזים ובגדים היו רק ככה, הכל קרועים. מאוד יש לי רצון לשמור עד שאנחנו בנינו, עשינו כמו שיהודים. כן. זה שלנו, זה מאוד חשוב לנו, זה הפנים שלנו, זה נשמה שלנו. ידידי אליך. And this is also Jerusalem. מלך דוד. Abraham, Isaac. אבותינו לא היו פשוטים ולא היו שקטים. כן. נכון? אז אני עושה אותם שאחד אומר צריך לעשות ככה. Here you also have the texture, Van Gogh style. זה שמעון בר יוחאי. ירושלים, תפילת כהנים, שם על יד The blessings of the Cohens. כהנים, אוקיי. וכאן יהודים רגילים. אוקיי. אבל אם אנחנו נהיו כולנו ביחד, והתפללו ביחד, בלי שום הבדל, אתה ככה, אתה מישהו אחר. You all pray together. אוקיי. כן. אז הגיע בית המקדש. אוקיי. הכל פשוט עם אחדות, עם אמונה, תפילה, זהו. The holiday of Tu B'Av in Shiloh. גם חתול. אז זה עשיתי, אני גם רוצה לעבור בצבע שמן. זה טוב עבור. אז זה גם טוב עבור, יותר קרוב לתרבות שלנו. אותיות, זה סתם נופים. כל מה שקדוש ברוך הוא עושה זה יפה. This is Miriam. עובדים אור מהשמיים, אצלהם יש חושך, וזה אפשר לגעת. Someone is coming. גרטה נכנסה לי ללב, זה מה שאני רוצה להגיד, באמת, ברוך השם. אוקיי. כן. ולא היו לנו חיים בלי בכי, נכון? נכון. לרחל וישא את קולו ויבך בלי קולך